ריקודו היפה של אבי פרץ, שר הזמר דקלון. מתחילים בלימוד הריקוד. אחת, סיכול, סיבוב, ארבע, הצידה לאחור, הצידה לפנים. יחד איתי, כמו זוהי ארצי. רגל ימין, סיכול בשמאל, סיבוב לאחור. החל ו. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, להסתכל אליי. כפיפה לפנים, סיכול, חילוף לאחור, כפיפה לאחור. רק את זה, כפיפה לפנים, סיכול חילוף לאחור. החל ו. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, כפיפה לאחור. אנחנו ממשיכים. הצידה לאחור, הצידה פנייה, הצידה לאחור, משקל, משקל, כאשר הפנים לכיוון ההתקדמות. הצידה לאחור, הצידה לפנים, ומחברים את הכל. החל ו. אחת, שתיים, לפנות, שתיים, חזרה, שתיים, משקל, משקל, המשך, נקודה, המשך, נקודה, סובב, שתיים, מההתחלה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, הצידה לאחור, הצידה לפנים, כפוף לחוצה, אחת, שתיים, שלוש, אחורה, ארץ ארץ, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, משקל, משקל, פסיעה, נקודה, פסיעה, נקודה, סיבוב, שתיים, שלוש, ארבע, מסיימים פנים למרכז המעגל. ממשיכים, חלק ב', חצי סיבוב, סובב, שתיים, כפיפה לאחור, סובב, שתיים, כפיפה לאחור, סיכול, שתיים, סיבוב, שתיים, סיכול, שתיים, שלוש, פתיחה. רק את זה יחד איתי, חצי סיבוב ימינה, דרך כתף ימין, כפיפה לאחור, החל ו. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, כפיפה, סיכול, סיכול, שתיים, סיבוב, שתיים, סיכול, שתיים, שלוש, פתיחה. אנחנו ממשיכים סיכולים, שני סיכולים, ברגל ימין לצד שמאל ובחזרה, החל ו. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חזרה, שתיים, שלוש, ארבע. יחד איתי, שלוש ו. אחת, שתיים, שלוש, פנייה, חזרה, שתיים, שלוש, פסיעה נקודה למרכז, פסיעה, נקודה, פסיעה, נקודה, סובב, שתיים, מתיחה לאחור, שתיים. אותו דבר, פנים מחוץ למעגל, גב למרכז, סיכולים ברגל ימין לצד שמאל, יחד איתי, החל ו. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חזרה, שתיים, שלוש, פסיעה נקודה, פסיעה נקודה, פסיעה נקודה, סיבוב, שתיים, כפיפה, התחלה. כל הריקוד ברצף ארבע, הצידה לאחור, שלוש, ארבע, ועכשיו נרקוד את הריקוד עם המוזיקה. ומשל ותלאות עם השיח החור